בפני ההורים. תקל עלינו. הם רואים. ומטפל באותו רחוב בבוקר שבאנו מוקדם ללכת לגד. אנחנו חוזרים עכשיו. טקס שעכשיו בקרוב יתחיל, שנקרא גנגה ארתי, ואנשים באים ושמים, מדליקים נרות עם בסירות כאלה. יש שם כס, סבע ברגליים, והנה עוד שירה שהולכת וטובעת. הנה הילה יושבת שם מול הגנגס ומחייכת ומחכים לטקס, ובמדרגות אנשים יושבים ומחכים בסבלנות. נראה לי שזה התחיל כבר, זה שיש אנשים כל מיני שבאים ומבעירים אש ו... ומתרחצים ומתפללים. נפתח בבוקר, אז עושה את זה עכשיו. בבא אחד שירד במדרגות, ועוד אחד שמחכה שם.